אהלן, נעים מאוד, אני דניאל, מ-17 טאטו. הסטודיו שלנו מתמחה בקעקועים, במגוון הסגנונות, יש פה גם בית ספר, גם פירסינג ברמה גבוהה עם זהב ויהלומים וכל מה שאפשר לתאר. נכנסנו לחלל ריק, אנחנו ביחד יצרנו ככה שאני באתי עם הדמיון והוא באמת בא עם המקצועיות והעשייה. יצרנו באמת את אחד הסטודיו היפים שיש, בנינו את הדלפק בצורה שתהיה ממש פרונטלית. גם הרווח בין המיטות והתאורה שהיא אסתטית ללא כבלים, ששקועה בתוך הקיר, במרווחים מאוד מסוימים. בנינו פה באמת בצורה אסטרטגית מקום לא גדול, קטן, שמכיל באמת את המקסימום ניצול שטח מרובע שלו מבחינה מקצועית. אם זה הפינת המתנה, אם זה הקרניזם, אם זה התאורה והגופי תאורה שתלויים בסגנונות מסוימים, ככה שנותנים באמת את המרקם של האור ואת היופי שלו. אנחנו באמת עבדנו פה על הכל, עד הפרטים הקטנים, ובשיתוף פעולה עם מיכאל זה היה הכי פשוט, הכי מקצועי ומספק מאוד. השיפוץ תמיד הוא דבר שהוא מאוד מאוד מותח, מאוד מאוד מסעיר, עם המון הוצאה כספית. ממיכאל קיבלתי שקט, זמינות מאוד מהירה, השיפוץ הסתיים בתאריכים, בדדליינים שהוא אמר לי, אולי גם קצת לפני. אני מאוד מאוד מרוצה ושמח ומאושר שיצא לי לבחור במיכאל לעבודה הזאת. היא באמת איש מקצוע בחסד וברמה גבוהה.